בסוף השבוע נערכה ההשקה החגיגית של העונה החדשה והמדוברת של אמא מחליפה. בפרק הפתיחה מתחלפת אמא מקיבוץ אותה שברמת הגולן עם זוג הומוסקסואלים דתיים ניו יורקרים. את הכתבה המלאה תוכלו לראות באתר מאקו. הנה קטע. אמא מחליפה חוזרת לעונה שלישית, ובפרק הבכורה האמא המתחלפת היא בעצם אבא. איאן צ'סר טרן, הומוסקסואל גאה, נשוי באושר לדניאל, והוא בא להחליף את דינה ברדה, קיבוצניקית ברמת הגולן. ומאותו רגע מתחיל הבלגן. אוי, לא. אני לא מאמינה. יואו, איך ייתכן? יא אללה. יצאנו להקרנת פרק הבכורה בכדי לבדוק האם יש היום יותר פתיחות לנושא ההומוסקסואליות. אני יכול להגיד לך שבטיפת חלב שאני עובד בה, אני רואה הרבה יותר משפחות חד-מיניות היום ממה שראיתי לפני 5-6 שנים כשהתחלתי לעבוד שם. אני חושבת שזה פשוט מה שיש היום. אני לא מכירה משפחות קונבנציונלית. כאילו אבא, אמא ושני ילדים וחצי וכלב בפרברים. תראי, את רואה שכל הזמן יש התקדמות חברתית לגבי מה מותר ומה זה, אבל יחד עם זה תמיד יש את הצדדים החשוכים שלא מוכנים לקבל שום דבר ששונה מהם. אז מהמקום הזה נראה לי שיש עוד במה להשתפר. אתה חושב שתוכנית טלוויזיה שמציגה זוג חד מיני בפריים טיים מעלה את המודעות לנושא? כל דבר שהוא בתקשורת, יש לה את הכוח להפוך את זה יותר נורמטיבי, יותר לגיטימי, למשהו שהוא יותר, כאילו, אם זה שם זה קיים. כל הפחד והשנאה כלפי השונה נובעת מחוסר ידיעה. ברגע שאתה רואה את השונה בעיניים, מסתכל והוא דווקא נחמד, שלוח לצחוק, הוא בינם כמוך, ברגע שאתה מכיר את השונה, הכל נראה אחרת. יש אנשים שלא רואים בעין יפה אימוץ ילדים על ידי משפחות חד-מיניות. מה יש לך לומר להם? גם זוג אבות יכולים לגדל ילדים בריאים, כשרים למהדרין, בדיוק כמו אמא ואבא. תחשבי כמה ילדים לא מגיעים לזכות הזו שיהיה להם איזשהו תא משפחתי כי הם במוסדות. פה הייתי רוצה שיפתחו את הנושא יותר, ושגם אני אוכל היום בגילי לקחת ילד קצת יותר גדול ולתת לו בית. Maybe through our being here and meeting people and talking to people, they'll see for themselves that it's possible to be gay or lesbian and to be in long-term relationships and to raise children. What did you learn about yourself in your relationship during this experience? It really makes me value the community that we have and the mishpacha that we have, that we're able to get the kind of acceptance and support that we have so that I don't always have to fight the battle. Even though it was only for a short period of time, it made me realize how beautiful a family I'm blessed to have. כן. תזמון זה הכל, אה?